שלום לכולם, כמעט ערב טוב. שמי אלה אקרמן ואני מייצגת פה אוניברסיטת בן גוריון. והנושא שאני אדבר עליו היום הוא נושא של מטלאב עצמו. אני חושבת שאני היחידה פה שמדברת על מטלאב כמוצר, לא על השימוש שלו בתעשיות שונות, אלא במטלאב כמוצר. והנושאים שאני אדבר במהלך ההרצאה הזו זה היסטוריה של הקורס שלנו. הקורס הזה שאני מדברת עליו הוא קורס חובה באוניברסיטת בן גוריון לכל מקצועות הנדסה, ולפני ככמה שנים פקולטה למדעי הטבע החליטה למחלקה לפיזיקה לעשות אותו גם קורס חובה. לידיעתכם, הסטודנטים לומדים את הקורס הזה בסמסטר ראשון של תואר ראשון שלהם במחלקות שונות, כמובן. איך הגיע הרעיון של הקורס הזה? עוד פעם, אני רוצה לציין שזה קורס ראשון מסוגו בארץ שהוא כולו fully virtual. זאת אומרת, זה קורס וירטואלי. הרעיון הגיע אליי מתוך העבודה היומיומית שלי. אני יועצת מדעית בנושא התוכנות מדעיות, ויושבת פה קולגה שלי מאוניברסיטת בר אילן, ואנחנו מתעסקים בערך באותו דבר. נותנים ייעוץ לתלמידי משנה ג' ומעלה, לסטודנטים וחברי סגל, בנוגע למטלאב, מתמטיקה, קונסול, אוריג'ין, מה שאתם רוצים, ועוד תוכנות מדעיות אחרות. ואני שמתי לב במהלך העבודה שלי שבאים אליי סטודנטים מרמות שונות של מטלאב. זאת אומרת, השאלות שהם שואלים הן בין השאלות הטריוויאליות ועד השאלות ממש רציניות. וחשבתי מה הסיבה לכך, והבנתי שסיבה לכך רמה שונה בהרצאות שמכינים אותם למטלאב כמוצר ושימושו. ולכן הגעתי למסקנה שצריך לאחד את השיטה, ואז מדובר על שנת 2005, הגיע לכל האוניברסיטאות בארץ כלי למה שנקרא באנגלית Learning Management System, ששמו HiLearn, כמובן רובם אלה שעובדים באוניברסיטאות מכירים אותו. ויש לי עוד כובע אחד, בנוסף לכובע של יועצת מדעית, תוכנות מדעיות, אני גם מתעסקת בתחום של e-learning, ולכן איחוד של שני התחומים האלה נתן לי רעיון לעשות קורס הזה בנושא של מטלאב. אז מה אנחנו החלטנו לעשות? אז אנחנו החלטנו להקליט בעזרת כלי שהיה בידינו אז ב-2005, נכון להיום יש כלים הרבה יותר מפותחים וכלים קלים לשימוש, אבל אז בזמנו היה כלי שקשור להיילרן שניתן לנו לעשות הקלטה של השיעורים. ואנחנו הלכנו לדרך אז בתקופה לדעתי מאוד לא סטנדרטית. אנחנו לקחנו מרצה מאוניברסיטת תל אביב, הקלטנו את ההרצאות שלו בהתאם לסילבוס שהיה לנו, ואז הקורס נראה בערך ככה. תסתכלו על השקף, על תמונה הימנית. זה דוקטור מאוניברסיטת תל אביב. בצד שמאל של התמונה של ההיילרן שלנו, שיעור רגיל, יש לכם הרצאות מוקלטות, ופה אנחנו רואים פלאש פרזנטיישן של ההרצאות. הקורס הזה בדוק גם ברמה האקדמית וגם ברמה דידקטית, זאת אומרת,
הוא בסדר גמור. וכמובן, כפי שאתם מבינים, וזה מאוד מאוד חשוב במטלאב. שימו לב, למה עשינו את זה? ב-99% מהקורסים האלו שהיו בעבר באוניברסיטה, אלו שמלמדים קורס של מטלאב, זה לא פרופסורים גדולים מן המניין. בדרך כלל זה מסטירנטים או סטודנטים לתואר שלישי שמתכוונים לסיים את עבודתם בתוך האוניברסיטה ויודעים פחות או יותר מטלאב, פחות או יותר. ולכן אנחנו הלכנו למרצה שבאותה תקופה נחשב כהכי מומחה בתחום הזה והקלטנו את ההרצאות שלו. ובצד שמאל בתמונה אתם רואים דוגמה של התרגולים הרגילים פר תחום הנלמד בתוך הקורס. וגם הפצנו את השאלון, איך הסטודנטים מרוצים מהקורס, לא מרוצים מהקורס, עשינו סטטיסטיקות, שהכלים לעיבוד הסטטיסטי נמצא בתוך הגלרן עצמו, וקל מאוד להבין איך זה עובד. והתוצאות היו טובות מאוד, הסטודנטים היו מרוצים. עוד פעם, מההתחלה התלננו, לא הבינו, כן הבינו וכדומה, ובסופו של דבר הם היו מרוצים. למה? כי פעם הראשונה הם, הייתה להם אפשרות לחזור לשיעור, לראות את השיעור כפי שהוא שיעור עם בן אדם חי, לא סתם חומר כתוב, כמו שיש במיליון ואחד קורסים לא רק בארץ, גם בעולם כולו. ועכשיו אני רוצה לספר לכם על התוצאות של הקורס, רוצה לקצר את כל התהליך. מה שחשוב בטבלה הזו, שאני לא חושבת שהרבה אנשים באקדמיה שמים לב על הנתון הזה, לא רק על ממוצעת הציונים. traditional קורס זה קורס שניתן במסגרת פנים מול פנים, זאת אומרת מרצה X מול קבוצת הסטודנטים, וחומר שנמצא גם ב-e-learning, וקורס שלנו שהוא כולו מוקלט על ידי מרצה שדיברתי עליו. הנתון מאוד חשוב, כמה סטודנטים הולכים למועד ב'. אני לא חושבת שהנתון הזה סופרים או איכשהו מייצגים בסקרים. והוא מאוד, מאוד חשוב, גם מצד של אוניברסיטה, כי מדובר על כסף לא קטן. כי צריך גם להפעיל כיתות וחשמל ודברים, וגם לשלם למרצה, לחזור עוד פעם לאותו סיפור, וגם לסטודנטים כמובן. אז תסתכלו את ההבדל, וזה נתונים לגמרי אמיתיים. עוד נתון אחד עקב, אני לקחתי תוצאות של סקר שעשה אצלנו שעשתה אצלנו אגודת הסטודנטים על שביעות רצון על קורס מסוים, ומדובר על traditional קורס. שימו לב, פה יש שתי טבלאות, מדובר על traditional קורס שהוא מחולק לכמה קבוצות, ותסתכלו את ההבדל. הסילבוס, כמה קבוצות של אותו קורס, לדוגמה, לקורס של מטלאב רשומים 180 איש, אז הם מחולקים לכמה קבוצות לימוד. ותסתכלו הבדל, תסתכלו מה ההשפעה של מרצה טוב ומרצה פחות טוב עם אותו סילבוס, אתם נשים בקורס הטרדישנל. זאת אומרת, אתם רואים כמה זה חשוב לנטרל את הנתון הזה של שוני ברמת הידע של מרצה אחד מול מרצה אחר בנושא של מטלאב בסיסי. בנוסף לכך, לא אמרתי את זה, אבל הקורס הזה הוא מודולרי. בנוסף לקורס הבסיסי, שהוא בסופו של דבר נושאים יקרים של מטלאב בייסיק, יש לנו גם מספר טולבוקסים מוקלט, כל טולבוקס מוקלט, שגם כל טולבוקס עשוי על ידי מומחה בתחום בארץ.
יש לנו טולבוקס מיועד לסימולינג, טולבוקס מיועד לאימג' פרוססינג וכדומה, ואפשר להרכיב מזה קורס ספציפי פר מחלקה וצורך לדברים מהסוג הזה. אז מה אנחנו ממליצים לעשות בהמשך? אני חילקתי את הרקומנדציות שלי לשני חלקים. חלק ראשון לאנשי האקדמיה, להשתמש, לעשות עוד הקלטות של טובוקסים נוספים, ומה שאני מתכוונת לעשות בסמסטר הקרוב, לנסות לבדוק קרוסט דיפרטמנט, זאת אומרת לבדוק כמה סטודנטים שמשתמשים באותו קורס ממחלקות שונות, לבנות פורום משותף, לבנות דברים משותפים, לבדוק איך סטודנט אחד יכול ללמוד מהסטודנט השני מפקולטה שונה. וגם חשבתי על נושא של פייסבוק או אחת מהרשתות החברתיות, כי זה הכיוון שהעולם הולך עליו. ולגבי סקטור הפרטי, אני ממליצה להשתמש בקורס שלנו, קורס האקדמי, כי שלב ראשון בהכשרה מקצועית או רעננות או דברים מהסוג הזה, כי להכשרת עובדים זה הכל. תודה, בהמשך יום נעים.